שישה קילומטרים של חוף ים באזור ראשון לציון שייכים למשרד הביטחון המקיים שם מטווח של פגזים וחומרי נפץ. בקרוב יחידת חוף קטנטנה תעבור לרשות הציבור. מטווח 24, הכתבה המרכזית. מימיו של נחל השורק זורמים מעדנות אל הים התיכון. כאן, בשפך, נראה שדבר אינו יכול להפר את השלווה והרוגע. כל החוף שומע את זה. אף פעם לא פחדנו מזה. גילים לזה כבר שנים, מטווח 24 ממוקם בין שפך נחל השורק והחוף הציבורי של עיריית ראשון לציון. את עיקר זעמו הוא מפנה כפני הים. כשהוקם לפני 60 שנה, הפצצות היו קטנות יותר וחכמות פחות, ויר היין והשפה העברית הסתתרה לה איפשהו הרחק הרחק מעבר לדיונות החול החשופות והזהובות. אני בשירותי הארוך בצהל יצא לי לא פעם לעסוק פה במטבח בכל מיני פעילויות שלא צריך לדבר עליהם עכשיו, אבל המטווח הזה משמש לבדיקה של כל מיני דברים. אנחנו פועלים נקודתית. ברגע שחלילה אנחנו רואים איזשהו חפץ כזה או אחר שהוא חשוד כחומר נפץ, אנחנו מיד קוראים לחבלן משטרה, סוגרים את המקום ועובדים על פי כל ההנחיות הביטחוניות. ולאחר שהחבלן משחרר לנו את השטח, הרחצה חוזרת אל הציבור. יש משהו ישראלי כל כך באנומליות הזאת. כאן נופשים חשופים ופגיעים, ושם ברקע נופלות הפצצות. נותן איזו הרגשה של ביטחון. יש מי ששומר עליך מאחורי הגב שלך. לא כל צב או דולפין הנפלטים על החוף חייבים את מותם למטווח הסמוך. אבל כאשר בסוף יום של הרשה כבדה נאספים בקו החוף מקבץ צבים הפוכים על גבם, קשה לייחס את זה לנטיות האובדניות של בעלי השריון. כל בעלי החיים הימיים, מדגים גדולים ועד לסרטנים קטנים מאוד, כולם ללא הבחנה נפגעים. לא ברור למה מטווח של ארטילריה כבדה צריך להיות ממוקם באזור צפוף אוכלוסין במרכז הארץ. או אולי בעצם כן. בכל מקרה, ליחידה שמפעילה אותו יש מטווח נוסף ומיותם בדרום הארץ. אם אתה תבוא לכאן, לחוף ראשון לציון, בימי שבת או חגים, בעונה, לא נעים, הצפיפות היא אדירה. יש בשורה לתושבי ראשון הנדחסים מדי קיץ לרצועת חוף צפופה של 800 מטר. כבר השנה ניתן יהיה להתרווח בעוד 150 מטר שחולות לבנים שהיו אך אתמול מרמס לפגזים ונפלים. לעיר ראשון לציון יש רצועת חוף, אחת מהיפות שיש בארץ. כמעט כל השישה, שבעה קילומטר האלה מוחזקים על ידי הצבא היום. העירייה והציבור נהנים אך ורק מ-800 מטר. אנחנו רצינו 3 קילומטר מתוך השישה קילומטר. לאחר מסע ומתן כזה או אחר עם משרד הביטחון, הקצו לנו והתירו לנו 150 מטרים בלבד. בעירייה, כך נראה, שמחים על הפירור שקיבלו, גם אם הם אלו שצריכים לשאת בעלויות הכבדות. בשלב הזה העירייה לקחה לעצמת לאחריות לנקות את השטח הזה. העלות היא כמה מיליונים טובים. זה היה סוג של עסקה ש... take it or leave it. מעבר לגדר הפרוצה של מטווח 24, מסתרי החופ תולי ודיונות אינסופיות המשקיפות לים. חלומו הרטוב של כל יזם נדלן. על פי התוכניות, עד שנת 2030, אמור משרד הביטחון לפנות את כל שטח המטווח לטובת עיריית ראשון לציון. העירייה לדעתי לא תוכל בהיקפים האלה, בוודאי לא מתקציביה, לנקות השטח הזה. אני מעריך שישפקו את השטח ליזמי נדלן ותשתית. כדאי שאנחנו נפעיל מחשבה כבר היום כדי איך לנצל את האזור הזה בצורה שתהיה טובה גם לבני האדם וגם לחי והצומח שנמצאים כאן. העירייה לא הולכת לעשות שם בינוי מסיבי. נוכל להביא לציבור את השטח של טבע עירוני. צריך למצוא את האיזון בין פיתוח
לבין שימור, ויש שם ערכים שכדאי מאוד לשמור עליהם, ואני מאמין שאנחנו נמצא את האיזון. כבר היום צריך לנסות ולהילחם חזק שחלק הערי מהשטח יישאר בתולי כמה שיותר. בעירייה מפוקחת אנחנו, זה סיכון גדול ליזמי נדלן, אין שום ספק, וצריך להילחם בזה בכל הכוח. המצב בשטח עכשיו הוא שצבא ההגנה שומר מישראל, וזהו בהחלט פרדוקס מוזר. מצד אחד, האינטרס של שימור השטחים הפתוחים והריאות החשופות, ומנגד, הרצון להנגיש את השטח לכלל הציבור, שהניסיון אמר מראה שבסופו של תהליך כזה תתכסך עמדת הטבע בבטון, אספלט או זבל. הנה תגובת רשות הטבע והגנים. האזור המדובר אינו שמורת טבע, אלא שטח צבאי סגור, ולכן מעולם לא ביצענו בדיקות במקום, ואין לנו עומדן או ידע האם נגרם נזק לאזור או לבעלי חיים, אם בכלל. הפעולה היחידה שאנו מבצעים בשטח היא בדיקת קיני ההטלות של צבי הים. מספר ההטלות הוא תקין לחלוטין ולא נתקלנו בנזק שנגרם לצבי הים בשל סמיכות המטווח.